העיתונות בישראל הפכה לשק חבטות. חלקים ממנה נתפסים כלא פטריוטים, אחרים צולעים כמו ברווז במטווח של הרגולטור. העיתון החזק בישראל עד לאחרונה חוטף סנוקרת ממיליארדר. ואם לא די בכל אלה, העיתונות נאנקת תחת מצבה הכלכלי המדרדר. בתוך כל המהומה הזו מגיע העיתון לאנשים חושבים ועושה צעד שנראה כמו קפיצת התאבדות מהגג ברחוב שוקן. הארץ מודיע על תוכן דיגיטלי, תצטרכו לשלם. עמוס שוקן היה מעדיף ללא ספק שמישהו אחר יהיה ראשון. כן, הוא יודע שכולם יהיו שם. כן, ברור לו שמי שקופץ ראשון עלול לקבל מקלחת צוננת. אבל אין לו את הכיסים של אדלסון וגם לא את הארנק של מוזס. שלא יהיה ספק, חבטת הצרכנים בוא תבוא. גולשים יעברו לאתרים אחרים. בהמשך לעומת זאת, הארץ עשוי ליהנות מחזרה הדרגתית של גולשים וממודל עסקי נוח יותר. בשוק חופשי שפוי, המהלך של הארץ היה מייצר עכשיו אפקט דומינו וגורר אחריו שורה של גופי תוכן שמשמיעים פרפורי גסיסה ומחפשים מודל עסקי. בשוק הישראלי, המעוות, ניצב בקצה אחד מיליארדר בעל שאיפות פוליטיות, בקצה השני אימפריה שבעבר הובילה את השוק ונמצאת בקרב מאסף, ובתווך נמצאים העיתונאים, אלה שפעם קראו להם כלבי השמירה של הדמוקרטיה, וכעת הם עשויים להיות מושלכים לכלבים. האמת חברים צריכה להיאמר, בשביל עיתונות טובה צריך לשלם, מישהו צריך לשלם. אם הקוראים לא יסכימו, לא תהיה עיתונות.